ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי כאן מכיכר הבימה בלב תל אביב. ערב טוב דורון כהן, עורך מעריב. ערב טוב. ערב טוב לפרשן הבכיר מידיעות אחרונות בן דור ימיני. ערב טוב. מה שלומכם? מה קורה דורון? ברוך השם, הכל בסדר. משהו שצוות אותך, עשה לך את, את היום, עצבן אותך? הרבה. סתם שמחת? הרבה דברים צוותו אותי. קודם כל אני שמח כי אני שומע עכשיו שזהבי כבש שני שערים. שני שערים מול אייקס. מול אייקס, וזה משמח אותי. דורון תמיד יודע לבחור את הנושאים החשובים. ימים לא פשוטים, תשמע, אנחנו נדבר על זה. אתמול בערב זה היה אבדיה, עם 20 נקודות. שיחק אותה, בוא נראה, הוא פשוט... המשחק הטוב ביותר שלו עד היום. כן, ושחקן חמישייה לגיטימי ב-NBA, יפה מאוד. אז מי אמר שאנחנו רק אומת סטארט-אפ? הנה, יש לנו כמה דברים. זה הכל פייק ניוז. יש לנו כמה דברים חשובים באמת. יאללה, בואו נתחיל בציוצים, ננסה לעבור את סדר-היום כמו שאנחנו ראינו אותו, ודרך זה ננסה לגעת בדברים החשובים. מוסי, בואי נתחיל. דורון, בטובך תקרא, בבקשה. שמאלנים יקרים, וואי, איזו פתיחה מוחצת. כן. שמאלנים יקרים, לא נראה לי שהבנתם את חוקי המשחק. כדי לנצח צריכים 61 מנדטים, לא מפלגות. טוב, זה בא לא כירידה שמאלנים, באמת קורה משהו במחנה השמאל, מקימים כל יום מפלגה, זה כבר לא לאטומים, זה כבר לאלקטרונים, זה לניוטרונים, מה שהולך שם, הפיצול. מה אתה רוצה שאני אגיד על זה? זה באמת לא רציני. את יודע, תמיד שאפת לו פתרון של אמריקאי קצת, שתי מפלגות, דמוקרטים רפובליקנים, ליכוד ומערך, בערך. אבל גם שם זה לא עובד. להזכיר לכם, משהו שם משתבש. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מה השיטה הטובה ביותר. זאת אומרת, אנחנו רק יודעים ש... חבר'ה, כתוב לי פשוט, אתם לא יודעים, הפתרון פה של הציוץ, כתוב לי שהתשובה שלכם הייתה צריכה להיות, זה לא קשור למנהיגים, זה קשור לדרך. אם הייתה דרך לשמאל, יכול להיות שאתה... לא, אני אגיד לך משהו מעבר לזה, זה בעיקר אגו, כי אתה יודע, להתאחד אפשר בסוף, אבל כל אחד רוצה לבוא ולהראות שהוא צריך להיות מספר אחד, ולכן הם לא יגיעו לשום מקום. יאללה, ציוץ הבא, ניסינו להוציא מזה מים, לא יצא הרבה פה... לאט לאט. לאט לאט, בואו נתחיל להתחמם. בבקשה, אדון, תקרא. גונן בן יצחק. אם זה בהמשך לזה, הודעתי היום. הודעתי היום לחק בוגי אלון, על כוותי להצטרף למפלגת תלם, כמועמד לכנסת מטעמה. בוגי שותף למחאה, תגיד, אתה רוצה להרוג אותי? עזוב את זה, הבנו את הנקודה. טוב, בוגי אלון, בוא נדבר שנייה עליו. לא צריך לקרוא את זה, כי זה באמת, זה מטריח. זה, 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 הנושא לא עד כדי כך חשוב, שהוא מצדיק ציוץ שלם. משפט הצטרפות זה יפה. את יכולה להוריד את זה. מה מאחד ביניהם, אני לא יודע. אין לי מושג, אני אגיד לך מה, השאיפה, זה בסדר, סינה לנתניה אולי. בוגי אלון, אתם רוצים להגיד עליו איזה מילה, מה קרה לו? משהו מוזר איתו, משהו מוזר איתו. מישהו זוכר מה הדעות המדיניות שלו? תראה, אני חייב להגיד לך שאני... הוא התחיל כאיש ימין מובהק. בא מהליכוד. הוא היה, רגע, רגע, לא, מעבר לזה. זאת אומרת, כאילו, רק תזכורת קצרה. ב-2014, כשהיה את המסע ומתן, היחידי שהתעצב מימינה לנתניהו, היה בוגי אלון. זאת אומרת, מה קרה לו? מה הסיפור שלו? לא ברור, הוא לא משמיע מילה אחת, אבל מילה אחת בנושא המדיני, יכול להיות שהוא רוצה לזכות מתשמונת שר. תראו, הוא לא אומר שום דבר בנושא המדיני, והוא מקבל הרבה מאוד קולות מאיפה, מהמרכז שמאל. יכול להיות, אני לא, אגב, במקרה שלו, יורשה לי להאריך, ניפגש כאן עוד כמה חודשים, זה לא יעבוד. אני חייב להגיד ברור. לך, קודם כל, אני, הוא בטוח לעבור את אחוז החסימה, נכון. אין פה בכלל ספק. אני חייב להגיד לך שאני קראתי את הספר שלו במהדורה החדשה שיצאה לפני שנתיים, שלוש. דרך ארוכה קצרה? דרך קצרה. אני מאוד מאוד התרשמתי לטובה מהספר. איש מעמיד. תשמע, הרבה גנרלים טובים, הרבה אנשים טובים. אני חושב בוגי אלון בבסיס לא משתוב. מדבר לעניין. אבל הם מגיעים לפוליטיקה והאגו. תשמע, מה שהוא עשה לנתניהו, אני יכול להגיד לך פה כאיש ימין, מה שהוא העליל עליו אחרי שהוא היה איתו כשר ביטחון, אותנו זה הוציא מהדעת. אני יצא לי להיפגש איתו. הוא בחיים לא דיבר ככה. קראו דברים, ופתאום אתה רואה אנשים מתהפכים לגמרי ואומרים דברים הפוכים ממה שהם אומרים. כל דבר גם צריך להיות מינון. אתה יודע, אתה יכול להיות נגד נתניהו וזה בסדר, אתה יכול... אבל המינון פה הוא מוגזם, הוא מופרך, הוא לא מוגזם. ורואים את התוצאות שלפיד לא רוצה אותו. בואו נעבור לציוץ הבא, מוסי, ברשותך, בזכותך. הקפצנו, מדהים. היא כבר מקפיצה פה כדורים. בבקשה. אני החזן היום, עשית אותי. בן דור, בבקשה. ההפגנות בבלפור אינן... תראה אם אני קורא את כמו שצריך. אינן אלימות. לא מדובר במחאה אלימה. להפך. אלא להפך. ומי שאומר אחרת, או שלא יודע מה זה המחאה אלימה, או משקר, או מנסה לעצב תודעה אחרת. ולכן, ההשוואה המגוחכת והטיפשית שעושים משום מה לאלו שעלו על גבעת הקפיטול, אינה במקומה. לא אלו מי שיעלו על הכנסת, או על בית המשפט המחוזר. לפני שתדברו, כי אני לא רוצה להוציא אתכם, בכל אופן אתם אורחים שלי, ואני לא נוהג לעשות קטעים לאורחים שלי, בואו נראה סרטון קצר, ואז נגיב, אם מוסי תועל בטובה. מה זה, לינצ'ן, בוא נעשו אותו! תעזבו אותו!
רוצה לתגן עליו, ושאתם שומעים עליו. תראו, השאלה היא כזאת, אתה עורך איתו ואתה פרשן שלכם ותיקים, אני רוצה להבין משהו, כי אני באתי מתחום הארכיאולוגיה. הייתה עלייה לקפיטול ואני לא אהבתי אותה, וגם כתבתי נגד טראמפ וגם חטפתי על זה. ואז אומרים, ההשוואה הייתה, האם נתניהו יכול לעשות כזה דבר במקום להגיד, זה לא אותו הדבר, לא פרצו לתוך באלפור, אבל כן ראש הממשלה ורעייתו היו צריכים לשהות בחדר מיוחד, כי כן פרצו סוג של מחסום. הם כן פרצו. וההשוואה היא מה שקורה בבאלפור. במקום זה, משווים את מה שקורה בקפיטול לנתניהו שמוקף על ידי אנשי השמאל שאומרים, אנחנו רוצים לעשות מצור על באלפור. תסביר לי, דורון, מה אני לא מבין? תשמע, זה כבר לא, אתה יודע, בן דרור הקריא מאוד יפה את הציוץ הזה, ואני שאלתי את עצמי, האם אנחנו נמצאים בתוכנית אקטואליה, האם אנחנו נמצאים בתוכנית סאטירה, אני כבר לא יודע מה להגיד לך. באמת, תראה, אני לא מדבר, לא מפוזיציה של ימין ולא מפוזיציה של שמאל, אם כבר אני באתי מהשמאל, אני מדבר עם פוזיציה של היגיון. מה זה הציוץ הזה? באמת, עלו גם חמש דקות, מה זה חמש דקות? חמש שניות לפני שרבי נרצח, רצח של ראש ממשלה פה היה הדבר הכי מופרך שיכול להיות. נכון. על מה אתם מדברים? תגידו לי. תראה, בשמאל הם אוהבים סיסמאות, אז אני גם אגיד סיסמה, שמי שנכווה ברותחין נזהר בצוננין. אנחנו לא בצוננין, אבל אנחנו כבר מזמן לא בצוננין. אז בוא, באמת, בוא נרגיע. בן דור. טוב, מכיוון שאני פה השמאלוני בחבורה, אז אני אגיד, א', אלימות יש. אלימות יש בהפגנות, אלימות יש בכל תנועה פוליטית. זאת אומרת, כאילו, אלימות היא... בוא נראה מה קורה בארצות הברית. זאת אומרת, אנחנו הרי בהשוואה לארצות הברית. מי עשה את האלימות של השנה האחרונה, ריבונו של עולם, בעקבות רצח ג'ורג' פלויד? ומי סיפק את ההצדקות לאלימות? האיומה ונורא. נו, באמת. הרי רוב העיתונים, זאת אומרת, כאילו לא שמענו, מכיוון הדמוקרטים, לא שמענו אפילו רבע גינוי, לצערי הרב. תשמע, אני חייב להגיד לך. אז זאת אומרת, כשאנחנו עושים את השוואות האלה, בוא נעשה את הזום אאוט, וכשאנחנו עושים את הזום אאוט, מה לעשות? מה זה אנטיפה? שמאל, נכון? אנטיפה זה... הם חודשים השתולו בארצות הברית, לא שמעתי אף אחד שואל. פשיזם שמאלני, זאת אומרת, כאילו, עכשיו, אבל, בואו נהיה זהירים. יש את זה בימין, יש את זה בשמאל. רוב אנשי הימין יש להם עמדות שאני כן אוהב, לא אוהב, הם אנשים ישרים והגונים. רוב אנשי השמאל, כולל רוב אלה שמפגינים שם בבלפור, אנשים הגונים וישרים. אבל הם לא אומרים להגיד שיש אלימות. אפשר להסכים איתם, אפשר לא להסכים איתם. מה שכן, יותר ויותר התלבשו שם שוליים רדיקליים. ראינו את זה בכל מיני השוואות לנאצים. ראינו את זה אצל אנשים שנערצים על ידי המפגינים. זה כבר לא כל כך רק בשוליים הקיצוניים. יש בעיה, צריך להביט בה. ואנחנו עוד מעט נדבר עליהן של פייק ניוז. אנחנו לא צריכים פטור מעובדות כאשר אנחנו מתבוננים בתופעות מהסוג הזה. אתה זוכר, כמובן אני מסכים כל מילה שאמרת, ולא צריך לעשות הכללות, ורוב האנשים הם אנשים טובים. אני רוצה להזכיר לך את הרעיון הראשון של לאה רבין. סליחה שאני הולך למקומות האלה, אבל אני לא יודע. עדיף להיות פסימי מאשר אופטימי במקרה הזה. אני רוצה להחזיר אתכם לרעיון הראשון עם לאה רבין אחרי שיצחק רבין נרצח. אתם זוכרים מה היא אמרה? מה היא אמרה? תזכיר לנו. היא אמרה, איפה הייתם שהם היו ליד הבית שלנו 24 שעות ביממה, וקראו לו צ'אוצ'סקו, וקראו לי בכל מיני כינויים, וקראו לו... המצב עכשיו יותר גרוע, שתדע. עכשיו, איפה הייתם? אני, עוד פעם, זה לא קשור לימין ושמאל, אני לא רוצה להגיע למצב הזה עוד פעם. נקודה, עכשיו מספיק משוגע אחד. אתם יודעים מה, בואו נראה סרטון. אני רוצה סרטון, כי אני רוצה אחרי זה לשאול אתכם שאלה שבאמת אני לא מבין. אתם נראים ותיקים ממני, בואו נראה את הסרטון מוסי בטובך. תסבירו לי מה אני לא מבין. כל מישהו בין 65 ומעלה, אנחנו זקוקים לכם בקו הראשון שאנחנו נצטרך לפרוץ את המחסומים ואת כוחות השיטור. אתם עשיתם הרבה כבר בחיים, והגיע הזמן שאתם תהיו בקו הראשון ותתנו מעצמכם למען המאבק. ברגע שהם יפגעו בכם, אנחנו אז יכולים לפרוץ ולעקוף את כוחות השיטור. אנחנו מבקשים מכל בני ה-65 ומעלה להתנדב ולקחת חלק בקו הראשון. אני מה... אני אגיד לכם מה מוציא מדעתם את אנשי הימין, דורון ובן דרור. זה מולנו, אנחנו רואים את הבן אדם, את חיים שדמי, מסביר איך לפרוץ את המתחמים, את המתחם בבלפור. תגידו, אל תכחישו את זה, תגידו, כן, אנחנו עושים את זה כי ביבי מושחת. תראה. אבל בן דרור, הם מכחישים לנו את המציאות מול העיניים. רגע, לא. אין האלימות בשמאל, באמת. זה הרבה יותר גרוע. זה הרבה יותר גרוע, כי אתה חבל שלא הכנת את הקטע שבו
אהוד ברק, זה מפגין... חכה, תכף יש לך. אה, יש אותו? כן, ואנדרו. כשאתה מצרף את הדברים האלה, אז אתה מבין שהטרלול האמריקאי, שאני מתאהב בכל ליבי, אני חייב לומר, מימין, משמאל, לא חשוב. אני מסכים איתך. הטרלול האמריקאי חודר לפה, והוא חודר לפה לא רק לשוליים של אותו שדמי, ולא רק של סדי בן שטרית, אלא גם לראש ממשלה שקורא למיליון איש לצאת לרחובות כדי בעצם מה, הוא קורא לזה להציל את הדמוקרטיה, כאשר המשמעות האמיתית היא בואו נבטל את תוצאות הבחירות. אתה מדבר על הנשיא ארצות הברית, לא ראש ממשלה. אני, לא, אני מדבר על אהוד ברק. על אהוד ברק. אני שכן. מדבר על אהוד ברק שהוא אמר את הדברים במו פיו. אז מה, גם זה לא היה ולא נברא. טוויטר חסם אותו אבל אחרי שהוא כתב את זה, לא? ברור. אז בואו נראה, בן דור הזמין בהזמנה מיוחדת בן דור ימיני. אני לא ידעתי. אתה רואה, לא דיברנו על זה, אבל בבקשה, מוסי חושבת על הכל, אתה לא מבין. מוסי, בבקשה, אהוד ברק, שימו לב, אין אלימות, קריאה לאלימות, תוך כדי זה אין אלימות, ומי שנאמלים הוא נתניהו. דמגוגיה מעין כמוה. בבקשה, אהוד ברק. מצב שהוא משבר פוליטי וחוקתי עמוק מאוד כתוצאה מהתוצאות ומחוסר יכולת להקים ממשלה, או בצורה יותר חמורה ומהירה כתוצאה מניצחון של נתניהו עם 61, ואז אני אומר, אנחנו נצטרך לעמוד ברחוב מיליון אנשים, מיליון אזרחים, אני מבטיח לכם להיות בתוכם, ופשוט נבלום בגופנו את ההרס של הדמוקרטיה. אמר פעם פרח. אוקיי, דון, אני עובר אליך, וגם תכף לבן דרור. כתוב פה המחנה הדמוקרטי, אנחנו רואים את אהוד ברק, איש עם הרבה זכויות, בעבר לפחות, היה גם ראש ממשלה, הוא אומר, אם נתניהו יצליח לקבל 61 מנדטים, של... אני חשבתי שזה דמוקרטיה, הוא יצליח לנצח, אנחנו ניצא לרחובות. תשמע, אני אומר לך, באמת, אני רואה את הדברים האלה, ואני נותר ללא מילים. אני שוב, אני חוזר ואומר... תגיד לי, משמעי ונוכל לפה, כדי שיהיו לך מילים. כן, אתה אין לך מילים היום, דור, אתה איש של מילים. אתה גם משורר לא רע בכלל. אין לו מילים היום. הוא מתרגש מזהבי שאתה קשת גולים לאייץ. אני חוזר ואומר שאני צמחתי כאיש שמאל ובערכים של השמאל, והיום, וכאיש שמאל תמיד הייתי נגד הפשיסטים, ומה מצפים ממני שאני רואה את הפשיזם הזה מול העיניים? לשתוק? אני לא מבין. מה מצפים ממני? להגיד שהם, תכחיש את זה. הם אומרים שרק הם מצפים. מה הם מצפים? השמאל לא אלים. מה הם מצפים? בן דרור. לא, האמת שאני כבר עסקתי בזה, כי כתבתי גם על אהוד ברק ביום שישי האחרון. יש בעיה, יש בעיה. זאת אומרת, כאילו, מחנה שבאיזשהו מקום, אתה עזבת אותו, אני לא בדיוק, המחנה לא אוהב אותי, אני יודע את זה. אבל זה לא חשוב, זאת אומרת, כאילו, יש... המחנה בחיים לא קיבל אותך, בן דרור. לא, אני לא אגיד למה, כי יש שימוש בגזענות. אני לא בימין ואני לא בשמאל לצורך העניין, אבל יש בעיה, וכדי שרעיונות מסוימים ששייכים למרכז, אני כבר לא אומר שמאל, של המחנה הציוני היוני, אני מעדיף את ההגדרה הזאת, כדי שחלק מהרעיונות שאני תומך בהם, כדי שהם יתקבלו, אנחנו צריכים להוקיע את הדברים האלה. אבל זה לא קורה. למה זה לא קורה? אבל זה לא קורה, למה? כי בעצם התחרות היא מי ימשוך יותר שמאלה. התחרות היא מה יכתבו עלינו מחר בעיתון הארץ, שאנחנו יודעים מה קרה לו. בנדרו זה שמאלה או כבר ירידה מהפסים? זה טרלול, בארצות הברית אגב קוראים לזה ווק, אבל... טוב חבר'ה, זה היה הבסיס. הנה זה קורה גם את זה. זה היה הבסיס, אנחנו תכף נעבור לציוד של גדי טאו, ונקיים פה דיון על תרבות ההשתקה, או חוסר תרבות. השתקה, מה אותי לשמוע מה החברים אומרים, ובנדרו ימיני מכין לכם הפתעה גם. פרנסה, דקה וחוזרים אלינו. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לנושא המרכזי שלשמו התכנסנו לפחות בפאנל הזה, וזה הדיון על ההשתקה ועל החסימה של חשבון הטוויטר של הנשיא דונלד טראמפ על ידי רשת טוויטר לצמיתות, לעולמים. בואו נתחיל עם ציוץ של גדי טאו במצוין ונפתח על זה דיון. בבקשה, מוסי. דורון, אתה רוצה לקרוא? זה שוק חופשי, אמרו ענקיות האינטרנט, לא מוצא חן ביניכם, תעזבו את הטוויטר ותמצאו אפליקציה שמתאימה לכם. אמרו והורידו את פארלר מהאפסטור של אפל וגוגל, ואז חסמו אותם בשרתים של אמזון. כן, פארלר, צריך להסביר, זה אפליקציה שעכשיו קצת תופסת תאוצה אצל אנשי ימין, כי היא לא משתיקה והיא לא עושה צנזורה, והציוץ הזה בעצם בא ואומר, חבר'ה, לא רק שהשתקתם את טראמפ, אתם מנסים להשתיק את כולנו. כי עובדה שגם ענקיית הטכנולוגיה, כמו אפל וגוגל שנלחמים בטראמפ, הם גם נלחמים באפליקציה הזאת. שם הטראמפ לא נמצא. ועדיין הוא מנסה להשתיק, בן דור ימיני,
אתה התעסקת בנושאים האלה, אני רוצה לשמוע מה דעתך. אני חייב להגיד לך שאני התעצבנתי מאוד. אוקיי, יש היסטוריה לסיפור הזה, וההיסטוריה היא שפעם לעיתונים היה מה שנקרא fact checking, כאילו אנשים שעל זה הם אמונים, בעיקר בארצות הברית, קצת פחות אצלנו, אצלנו עושים איזה האורחים. מה קרה? נגמרו התקציבים, ובעצם במקום עיתונים יש לנו היום את הפלטפורמות המוכרות, פייסבוק, טוויטר, שהפכו להיות בעצם לעיתונים הנפוצים ביותר בעולם. ואז, בעקבות התפשטות המושג פייק ניוז, עלייתו של טראמפ, בחירתו של טראמפ, סוף 2016... שהפך את טוויטר לכלי המרכזי שלו, סוף 2000, נכון, סוף 2016, פייסבוק החליטו להקים מנגנון, ואז הם אמרו, נעשה אאוטסורסינג, נוציא את זה החוצה שמישהו אחר יבדוק. את מי הם בחרו? אחת החברות שהם בחרו הייתה המרכזית שהובילה את העניין, משהו כמו International Fact Checking. עכשיו, של מי החברה הזאת? מי המממן שלה? סורוס? נכון. באמת? נכון, נכון. עכשיו, שתבינו את המגוחכות של העניין. זאת אומרת, כאילו, ממי אתם עושים צחוק? עכשיו, אגב, העניין עלה גם בפרלמנט האיחוד האירופי. כאשר שם הייתה שאילת הרגע, אנחנו משתמשים פה באירופה, גם בפייסבוק, כמו כולם. מה זה הדבר הזה? אתם יכולים לתת לנו הסבר? השאילתה שם, תשובה עדיין אין. עכשיו, הסיפור הזה של שקרים מעוגן בחוקה האמריקאית. זה עלה בפסקי דין. האם שקרים מוגנים או לא מוגנים על ידי חופש הביטוי? ומה התשובה? התשובה החד משמעית של הפסיקה האמריקאית היא ששקרים מוגנים על ידי חופש הביטוי. זה נקודה שלא העלו, יפה. בוודאי. רגע, זה מעניין. למה קראת לי? כי אתה תותח. עכשיו, לא, האמת הוא קידש לי פה, לא יודעת שזה מוגן על ידי החוקה. מוגן על ידי החוקה האמריקאית. עכשיו, לא רק שזה מוגן, סלח לי, עבדך הנאמן, אתה לא מזכיר את זה, אבל אני מזכיר את זה, כתבתי ספר שלם על תעשיית השקרים. על מי הוא הספר? הספר הוא חצי על האקדמיה וחצי על העיתונות. חבר'ה, שקרים הם יסוד מוסד היום בכל הסיפור האקדמי והעיתונאי. זה לא התחיל היום, זה לא התחיל אתמול, אם אני אתחיל לתת הדגמות כאן, דוגמאות, אז אני נזדקק לשבע שעות של הרצאה. חבר'ה, זה מפריע, תודה. נזדקק לשבע שעות. כל כך הרבה שקרים, על ידי אנשי האקדמיה מובילים, על ידי אנשי תקשורת מובילים. השקר הפך להיות ליסוד מוסד בחברה האמריקאית. אבל, כאשר אנשים כמוני ואחרים, אני לא היחידי, התריעו על השקרים, גופים כמו קאמרה, היום בארץ זה פרספקטיבה, התריעו ומטריעים כבר שנים על השקרים, אומרים, שבו בשקט, זה חופש הביטוי. כל דבר עונים לך, זה חופש הביטוי. מתי הם התעוררו? מתי הם התעוררו? כאשר מדובר בשקרים מהצד השני. עכשיו, למען הסר ספקות, גם דונלד טראמפ ייצר הרבה מאוד שקרים שמתאימים לו. הוא לא נקי מאשמה. אבל למה התעוררתם עכשיו? מה קרה? המשפט האמריקאי מכיר בשקרים. הם ידעו שכבר לא יכולים לקרוא. המשפט האמריקאי מכיר בשקרים. האקדמיה, כאשר אני מציג שקרים, תראו, אנשי אקדמיה, עזבו דעות. דעות זה דבר לגיטימי. החוקה האמריקאית מגינה על שקרים? התיקון הראשון, בשם התיקון הראשון של החוקה האמריקאית, חד משמעית, אבל חד משמעית, שקרים הם חלק מחופש הביטוי. שקרים הם חלק מחופש הביטוי האקדמי. בוודאי ובוודאי שהם חלק מחופש הביטוי הפוליטי. זה המצב. עכשיו, אני מדבר על פסקי דין עדכניים שנמשכים גם אחורה. פסק הדין האחרון בנושא הזה היה ב-2014, כאשר מדינת אוהיו, מדינה, הרי למדינות יש זכות חקיקה, חוקקה חוק שאומר שבתעמולה פוליטית אי אפשר לספר שקר על היריב. בית המשפט הפדרלי ביטל את החקיקה, מחק אותה. עכשיו, זה המצב. עכשיו, למה זה מרגיז אותי הסיפור של טראמפ? לא בגלל שאני אוהב אותו, אני לא מתומחר. אבל זה מרגיז אותי משום ששנים הכשרתם, עשרות שנים הכשרתם את השקר, ופתאום אתם מתעוררים, עכשיו כשהוא לא מתאים לכם. דורון, תראה, קודם כל בזעיר אנפין למה שאתה אומר, זה ערוצים 12 ו-13 פה, שפתאום החליטו לעשות בדיקת עובדות לנתניהו, שהם לא עשו את זה לאף אחד, והם גם לא יעשו את זה לאף אחד, ויש לנו, עכשיו, מה שקרה שזה נראה, כולל תוכנית התחקירים עובדה, זה נראה כמו שידורים של תעמולת הבחירות. זה כמו שאיציק קול היה לוקח לפני בחירות 81, אם אתה זוכר, היה לוקח צוות, והיה אומר, הנה נמצא פה זה וזה, והיה מביים איזה מין הונאה שכאילו הליכוד או המערך מביימים, ככה היום נהייתה תקשורת המיינסטרים. זה בקטן. עכשיו, ביותר גדול, הקרב הגדול של טראמפ מול פייסבוק וטוויטר היה, אלו, מה ההבדל בין פייסבוק וטוויטר לבין העיתונים? אם מישהו כותב מאמר במעריב והוא משקר,
או מוציא דיבה, מעריב נתבע, מעריב ישלם את המחיר. לעומת זאת, טוויטר ופייסבוק נהנים מזה שהם לא אחראיות, הם לא אחראיות על, על מה שנכתב בפלטפורמות שלהם, אלא רק מי שכתב. הם תופסות את המקל משני הצדדים, מצד אחד, הם חסרות, הם לא אחראיות. כן, עכשיו, כי אומרים, אנחנו לא מעורבים, ופתאום הם כן מעורבים. טראמפ, מה שרצה לעשות, זה להיכנס בהם בקטע הזה, הוא נזכר מאוחר מדי. בגלל שהם הרגיזו אותו, אז הוא רצה להביא את האחריות על מה שנכתב בפלטפורמות האלה עליהן, שזה למעשה הסוף שלהן. כי הם היו חוטפים תביעות מפה עד מחר. איך תוכל לשלוט על כל כך הרבה כותבים, אבל בגדול, מה שאני אומר, שזה צעד נקמני, צעד מטופש, צעד לא דמוקרטי, יש כל כך הרבה דברים לעשות. אתה יכול להטריע, נגיד, לקבוע איזה מנגנון של כרטיס צהוב, אפילו בכדורגל הפרימיטיבי מצאו את המנגנון הזה כביכול. תמיד תישאר, רגע, שנייה, רגע, תמיד תישאר השאלה, דורון, תמיד תישאר השאלה, מי גורם הסמכות? מי בעצם קובע? ג'ק דורסי? מרק צוקרברג? זו שאלה לא פשוטה, אבל אני רוצה לשאול אותך, בן דרור, יכול להיות שאנחנו היינו פה באיזו הזיה, סטפן צווייג מתאר נפלא בספר העולם של אתמול, איך פתאום ירדה על אירופה, ירדו גבולות וגדרות תיל. והבן שלי, החמוד, הבחור שלי, אמר לי, אבא, יורדים גדרות תיל עכשיו על האינטרנט. היו פה כמה שנים של חופש, האנושות ברוב ימיה לא הייתה רגילה לזה. שיש פתחון פה, שיש פתחון פה לכל האנשים. והנה, יכול להיות שעכשיו אנחנו בדרך לצמצום וסתימת פיות מסיבית של הרבה מאוד אנשים. לא צריך את הגדרות טייל, כי הגדרות הטייל הווירטואליות קיימות, כי אנשים אין חופש מחשבה. אין, עזוב את חופש הביטוי, אין חופש מחשבה. אחד הדברים הגרועים שקרו לימין, הימין הזניח כל השנים את התרבות, והזניח את העיתונות, והזניח את התקשורת. ואת המוסדות. ואת המוסדות. עכשיו, מה שקרה שהיום, אתה יכול, אם אתה רוצה להידמות לאדם אינטליגנטי, ואתה לא יודע כלום מהחיים שלך, אתה תגיד, תביע דעות שמאל, כי הדעות שמאל ייתנו לך ארומה של אדם אינטליגנטי ומתקדם. זה מה שנחשב. אתה יכול להיות הבן אדם. אני רוצה להישאר במשרה עובדות. אתה יכול להיות הבן אדם הכי אינטליגנט בעולם, אבל אתה תגיד שאתה תומך בטראמפ או בנתניהו, אתה הופך לבבון בשנייה אחת. זה לא לגיטימי. אם אתה לא חושב כמונו, אתה מושחת. זה קו שמוביל היום. אם אתה לא חושב כמוני, אתה מושחת. זו הבעיה הכי גדולה. נשאר במשור העובדתי. אני אצטט כמעט במדויק, הציטוט המדויק יפיע באחד המאמרים הקרובים שלי, אבל דונלד טראמפ אומר, מצייץ כהרגלו, ואומר, לעיתונות אין שום זכות לשקר לעיתונות ולאמצעי התקשורת האחרים, הוא התכוון כמובן לפלטפורמות של טוויטר ושל פייסבוק. ואז עונים לו, עיתונאים רציניים, ואז עונים לו אנשי חוק ומשפט בספרים ובמאמרים, ואומרים לו, אתה אין לך מושג על מה אתה מדבר. אין לך מושג על מה? שקר הוא חלק מחופש הביטוי אצלנו, אצלנו, אצלנו בארצות הברית. עכשיו, ראו מה קרה, ריבונו של עולם. זאת אומרת, הבן אדם בא ואמר, עכשיו, זה שהוא שיקר, אוקיי, בסדר, הוא שיקר, אבל הם אומרים לו, מה זאת אומרת? אבל השקרים הם חלק מהסיפור, חלק מהאתוס. זה לא הופיע בשום מקום, שהשקר הוא חלק, נקרא לזה תרבות הדיבור. השקרים של טראמפ הם לא חלק, אבל. לא, לא, לא. כלומר, רק לשמאל מותר לשקר. לא, העניין של השקרים, זאת אומרת, כאילו, אלו, ריבונו של עולם, אני אישית עושה כבר לפחות שני עשורים בסיפור של השקרים, עוד כשעבדתי יחד עם דורון. נכון. כשאני מציג את השקרים, ואני אומר, תסתכלו, איש אקדמיה, נשיא, לא סתם איש אקדמיה, נשיא איגוד המרצים מבני המזרח התיכון, כותב במאמר שפיגועי התופת בארצות הברית בוצעו בגלל הרצח בגלל, סליחה, המתקפה של ישראל בג'נין. רק שם, הייתה שם בעיה אחת. הסיפור של ג'נין היה בשנה שאחרי פיגועי התופת. עכשיו, אתם מבינים רק לאיזה, הוא גם טען שזה נכתב בדוח של הקונגרס, לא היה ולא נברא. עכשיו, מותר להם לשקר. אגב, הציטוט הזה, הספציפי, מופיע עד היום במאמר שלו. בן דור, אנחנו תמיד מסכים. בואו נתווכח טיפה. בסדר, אני רוצה לשאול את שניכם. לא, אין פה עניין. לא, אני רוצה לעלות קומה. בואו נתקדם, זה אני מסכים איתך. אני נשאר במישור העובדתי. בואו ניתן לך עוד מישור עובדתי. למה מנסים לסגור פה רק כלי תקשורת מצד ימין? למה ניסו לסגור את ערוץ 20 ואת גלי ישראל ואת ערוץ 7 וקראו לסגור את מקור ראשון ועכשיו בזמנו ועכשיו את פוקס ניוז את פוקס ניוז ב-CNN קראו לסגור. אני קראתי היום מאמר של איך קוראים לו? עוזי בן זימן שקורא לסגור ראיתי בטוויטר צילום מסך של מאמר שלו נכון, שקורא לסגור את כולם כאילו, את כולם לסגור אותם ואני שואל אותך למה מעולם כשרצו לסגור את ערוץ 13 חלק מחברי התמימים כן הראל אתה שומע? חלק מחברי התמימים והאהובים הלכו לעזור להם, והבינו כי באמת מדובר בבני אדם וניסו לעזור. בימין בחיים לא קראו לסגור ערוץ שמאל אחד, תקשורת או מרכז.
למה בן דרור זה קורה רק משמאל לימין? אז אם אתה מצפה ממני לתשובה, לא תקבל תשובה, כי אין לי מושג, זאת אומרת, תשאל אותם, לא אותי, אני לא רוצה לסגור אף אחד, אני רק רוצה דבר אחד, אני כן רוצה דבר אחד, זאת אומרת, כאילו, ברגע שיש שקרים, בואו נחשוף אותם, ברגע שיש שקרים, שתהיה את זכות המינימום של פרסום ההפרחה, לפחות באותו גודל. מי קובע? מי מקור הסמכות? אני רוצה, אתה שואל אותי מה, מה צריך לקרות. לא, אבל גם לפי מה שאתה אומר, בן דרור יקירי, מי יגיד, מי יחליט מה שקר ומה האמת? לא, אני רוצה שתהיה הפרחה. אתם תישארו עם, עם הסיפור. עכשיו, בכלל, אנחנו נמצאים בעידן של הנרטיבים. אתם יודעים מה זה נרטיב? כשמישהו אומר לי נרטיב, אני יודע שהוא הולך למכור לי שקר. אין שום בסיס, אין כלום, אבל יש לו את הנרטיב שלו, וזה מה שנותן לו את ההצדקה, את הלגיטימציה, לפרסם את הגרסה שלו, כאשר כל כול השקר. שמה, בסך הכל... מנדור, נסה לענות לי גם, אני רוצה... אני אומר לך, מה שקורה כאן... זה בדיוק מה שכתוב, תלכו לספרים שנכתבו לפני 70 שנה, לא רוצה להגיד ג'ורג' אורוול, זה כבר כולם מכירים, אבל... אגב, נדמה לי שאתה אשטג 1984 גם לא מאפשר לנו. אבל אם זה אלדוס אקסלי, ואם זה ערך פרום, הם כתבו את הדברים האלה, הם כתבו מלחמת העולם השנייה חד וחלק. הפשיזם לא מטריד אותנו, כי הפשיזם הובס במלחמת העולם השנייה. מטריד אותנו הפשיזם בחברות הדמוקרטיות. מטריד אותנו לאדם החופשי מי שהוא... מי זה אותנו? שאתה אומר אותנו. אותם, כחוקרים, ככותבים, כן. כפילוסופים. הם תיארו את מה שקורה היום אחד לאחד, שהאדם הנאור והחופשי של היום, ולמעשה אין שום הבדל בינו לבין האדם ש... אני לא רוצה לפגוע באנשים שנטורי קרתא, אבל אין הבדל ביניהם. זה אותו קאץ' מאמינים. אין הבדל ביניהם. זה, אתה מדבר עם אנשים דתיים, עובדות פה לא יעזרו. לא יעזור. זה הכל... אבל הם מחזיקים את האמצעים, תראה, רוצים לסגור את רשת פרלל. אבל למה הם מחזיקים את האמצעים? כי הם, יש להם מונופול על התרבות החילונית. כי הימין הוא בעצם, יסודתיותו, הוא יותר בית כנסת, יותר כנסייה, יותר מסורת. והם פתחו את ה... לימין אין צוותות ואין עיתונים. עכשיו, מה הקאץ' הכי גדול פה? הקאץ' הגדול שכולנו חונכנו, גם אני, שהעיתונים וכלי התקשורת המרכזיים הם עיתונות המיינסטרים. אנחנו לא הבנו שזה כמו שיש המודיע על הציבור החרדי, ככה אני לא רוצה להגיד שם של עיתון, זה של הציבור החילוני. זה קשה נורא להבין את זה. לי לקח עשרות שנים להבין את זה. אני אגיד במקורך, הארץ זה המודיע של החילונים. אבל לפחות גם אתה וגם אני נמצאים בעיתונים שיש בהם לפחות איזשהו מגוון של דעות. במגוון הדעות הזה מאפשר לומר בעיתון שאתה עובד בו ובעיתון שאני עובד בו, לומר את כל הדברים שאנחנו אומרים פה גם עכשיו. תראה, אני לא רוצה להיכנס לעניין של העיתונים, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. בלי לפגוע באף אחד ובלי לפגוע בידיעות אחרונות, שזה נורא רלוונטי למה שאנחנו מדברים עכשיו. לפני חודשיים הייתה כתבת שער במוסף 24 של ידיעות אחרונות, שאומן תל אביבי עשה מייצג של הקרב על הבסטיליה. והם נתנו לו במה והם הציגו אותו, והוא אמר שזה מה שצריך לעשות פה. והעיתון ממש זרם איתו עם העניין הזה. ובמעריב לא יהיה כזה דבר? אני לא יודע. אני לא יודע. מה אתה לא יודע? אתה עורך של העיתון. תקשיב, אני... תקשיב. תראה, מכיוון ש... בוא ניתן לבן דרור, אבל... לא, אני חייב לתת לבן דרור לענות. לא, אני אגיד לך משהו. א', אני לא... הבעיה יותר חמורה מדורון כהן נמצא או לא נמצא, תאמין לי. אני אגיד לך שני דברים. זאת אומרת, א', אני לא הסנגור של ידיעות. לא, אני אומר את זה באופן כללי, בלי לפגוע בידיעות. בידיעות יודעים, ואני כותב את זה. קרבת המיקרופון, בן דרור לא שומע. כשיש לי ביקורת, אני משמיע אותה גם בתוך ידיעות אחרונות. אבל, אני גאה לעבוד במקום שבו יש חופש מלא. אני גאה לעבוד במקום שבו יש אנשים כמו עמית סגל וחנוך דאום וחן ארצי סרור ועוד רבים אחרים. אני לא רוצה... למה? למה אני אומר את זה? כי המגוון מאוד גדול. למה אני אומר את זה? כי יש לנו חופש ביטוי. עכשיו, זה שהייתה כתבה כזאת או אחרת, אתה יודע כמה כתבות הרגיזו אותי? במעריב ובדק. מה אתה אומר על הטוסטר? איזה טוסטר? לא שמעת מה הוא אמר? שיש פה חצי מיליון ישראלים שמצביעים, אפילו יצביעו לטוסטר אם הוא יפיל את נתניהו. אז זה שאנשים מדברים שטויות... אתה לא יכול להתעלם אבל מהקרב בין... אני לא רוצה להיכנס לזה. אני באמת לא רוצה להיכנס לזה. לא דווקא מעניין. מהקרב בין מי למי. בין מוזס לבין נתניהו שהשפיע על העיתון. בוא נעזוב את זה אבל. אבל העובדה... הוא כותב שם זה נפלא. לא, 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 אני חייב לומר. העובדה שיש חופש מלא לכתוב כל מה שאנחנו רוצים, בעד נתניהו, נגד נתניהו, כאשר עיתונאי מרכזי כמו עמית סגל הוא עיתונאי מוביל בידיעות, אז אתה יודע מה שאתה אומר קצת. בסדר, עזוב, אני לא רוצה להיכנס לזה. יאללה, בסדר. אתה נכנסת. כן, הוא נכנס, זה הוא עשה... בכל אופן הוא מהשמאל, הוא יודע לעשות את הטיקי-טקה. בן דרור ימיני, ידיעות אחרונות, פרשן בכיר, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצא לפרנסה, תכף יהיה פה קובי פינקלר, קוראים דברים בצפון. אנחנו נעדכן אתכם במה. דקה ותחזרו.
חזרתם אלינו, ואנחנו עוברים לקובי פינקלר, ערב טוב. ערב נעים, ערב מצוין. מחוסן, מחוסן, אתה אומר, אה? אתם מחוסן. סרטן, גם אני התחסנתי חיסון ראשון. כן, היה לו קורונה. קובי, אני אשאל אותך, מכיוון שלא תמיד אפשר לדבר על הכל, ואנחנו אנשי הדממה, אני אשאל אותך, מה עשתה צוללת באילת? הייתה תמונה שלה לפני כמה ימים. מה עשתה הצוללת שלנו באילת? בודקת את עומק המים במפרץ אילת. בני ישראל הרי עוד שבועיים חוצים את ים סוף, אז צריך לבדוק. טוב, קובי פינקלר עכשיו שיקר אתכם. קובי פינקלר לא משקר אף פעם. אמרתי לכם שקורים אירועים... לא מספר לכם בכל האמת. בכל המרחב. נכון. קורים אירועים בכל המרחב. בכל המרחב. אפשר לומר שהצוללות הם נשק זרוע רצינית והתקפית של מדינת ישראל. נכון, אפילו סיפרתי לך שבוע שעבר בפרסום רשמי. וקורים אירועים בכל המרחב. נכון, וגם עד גרמניה הגענו, וגם עד מרחקים בצד השני הגענו. וקורים אירועים בכל המרחב. בכל המרחב. מוסי יבין, יפה. אוקיי, תשמע, בוא על דברים שאפשר יותר לדבר בפתיחות. מה קורה בסוריה? אנחנו מתחילים להעביר מסרים למחתים בצבא הסורי? זאת הפעם הראשונה שחיל האוויר מאושר לתקוף. מאושר לו להפיץ קרוזים, ובצורה רשמית של מדינת ישראל, להודיע למחת סורי, ואני אספר לך מי הוא היה, כי זה סיפור המרתק. אוקיי. בסם אבו אלי, זה השם שלו, הוא מפקד בדיוויזיה אחת, זה הכוח הכי משובח של אסד, יושב מול ישראל, בחסות הצבא הסורי ובאישור נקודתי של אסד, מופעל על ידי החיזבאללה במפקדת הדרום, והוא זה שמארגן את כל החיזבאללה בחסות הצבא הסורי. ביום חמישי בלילה, כאשר חיל האוויר תוקף שם, הוא לא תוקף סתם הפעם מפעל טילים, אלא תוקף את אותו בניין שבו יושב המחת הזה, משגרים לו לבית באמצעות עלונים, מידעים, ובאמצעות אפשרויות נוספות שלא נפרטם כאן, היזהר לך, אתה ובני משפרתך מסתכנים, כי אנחנו יודעים כל מה שאתה עושה. וזאת במחרת שינוי תפיסה. זה לא שינוי תפיסה? שינוי תפיסה לחלוטין, להודיע בצורה מפורשת קובל עם ועולם, כי זה מאוד היה חשוב להם להעביר את זה, ואנחנו כאן קיבלנו את כל המידע, עם השם שלו, עם כל המידע ועם כל האינפורמציה. סליחה? מפקד חטיפה בטלוויזיה. אנחנו יודעים מה אתה עושה, מה הוא עושה. מה הוא עושה? הוא זה שמארגן את כל מפקדת הדרום של החיזבאללה, הוא מסייע להם בכל הלוגיסטיקה, כי חיזבאללה יושב כידוע בלבנון. לא תמיד אפשר לעבור, כי צהל וגורמים נוספים לא מאפשר להם, כולל הרוסים. מה שעושה אסד וצבאו, ולכן ציינתי את הדיוויזיה הזאת, הכוח הזה מספר אחד, דיוויזיה אחת, מספר אחת, הוא אחראי על חטיבה 210. אצלנו גם כן יש 210, אבל הייחוד שלו ב-201, כן. נכון, של רמת הגולן. נכון. הוא זה שמארגן אותם, הוא דואג להם ללוגיסטיקה, הוא דואג להם למידעים, הוא דואג להם לאמצעי האיסוף. האם הסורים מגיבים? האם יש תגובה מצידם על האירוע החריג הזה? לא, הרוסים מאוד אימו עליהם. הרוסים מאוד אימו עליהם, וברגע שהרוסים ואנחנו היינו מתואמים, גם בשיחות בין הקצינים שלנו כאן בקריה בתל אביב, לבין בסיס חממים בסוריה, הבינו מיד גם הרוסים שהם הולכים עכשיו לעשות פסק זמן, ולהודיע לסורים עד כאן, לא יכול להיות שאחד שלכם. כלומר, הם מקבלים את הקו שישראל יצרה בין דמשק לדרום סוריה. ממש כך. ומשם עד הגולן. הם הבטיחו אותו, הם הבטיחו אותו 80 קילומטרים, וכל אימת שישראל פועלת במרחב הזה, במגרש הזה, הם עוצרים אותו. טוב, היה משהו בלבנון גם? שוב, אירוע שבקושי דיברו עליו, בשבת בצהריים. אבל העיפו אותם חזרה? כן, אבל עצם העובדה ששלושה מחבלי חיזבאללה, בחסות היותם כביכול רועי צאן, שרוצים לתת לצאן שלהם לראות את שדות הר דוב, מצליחים לגלגל את הטלטלית, זה גדר מערכת שלא קיימת שם כמעט, מצליחים לגלגל אותה, חיילי צהל שנמצאים בצד השני, במורדות הר דוב, יורים לעברם, אבל עצם העובדה שמעיזים, מלמד על כך שהם מנסים כל העת לעשות פעולות. פעולות אבל לא לפגוע בחיילי צהל. כי הם לא הצליחו, אבל עצם זה שמצליחים בצהרי יום של שבת, לאור יום, 27 מעלות בחוץ, שמש בהירה, לא ערפילית כמו שהיה שבוע שעבר, זה מלמד על משהו. תגיד לי, הצוללת חזרה כבר לחיפה? הצוללת יש לה שלושה בסיסים, יש לה גם בחיפה, יש לה גם באשדוד, וגם יש לה בנמל אילת. אז למה אתה שואל דווקא על חיפה? אבל משפט אחד על המפקד שגולני אי אפשר משפט, בידיו. בבקשה, משפט. תשמע, האמש שמחטיפים אגרוף לפרציף של מפקד כוח סיירת גולני. כן. סגן אלוף איוב קיוף, בהחלט אירוע מקומם. בהחלט, בהחלט. אמרתי. חיילי צהל מעל הכל, אתה צודק ב-100%. קובי פינקר. תודה. תודה רבה לך, ועכשיו אני אדבר עם דורון, כי אירן רזניק צריך... תגיד לו שכדאי לקרוא את הכתבה על יהודה גיל, כי על עבודת על המוסד לא צריך להאמין לכל דבר שנאמר
גם במוסד, נכון? כן, צריך... איש... צריך להיות ביקורתיים. כזה, נכון. לא ביקורתיים, אין דבר שיש לי אמון מלא. לא צריך להיות אמון מלא באף קובי, אחד. אבל הוא נשאר פה. קובי, כן. תודה רבה לך. כן. ועכשיו יבוא לפה רן רזניק, הפרשן המצוין של ישראל היום, וקצת גם של ערוץ 20. אולי הוא יחמיא לי, אתה רוצה להחמיא לי? שהתחסנת. אז תחמיא לי. אז הנה, אני רוצה להחמיא לך שהתחסנת, ואולי, אולי, אולי, אולי יש לי אחוז בזה שהתחסנת. זה נכון, יותר. בוא נתקדם הלאה. בסדר, אני התחסנתי, עשית לי פרצוף מקודם על קובי פינקלר שהיה פה. לא, לא עשיתי שום פרצוף. אחרי 10 ימים, אני רוצה ללכת איתך, התחסנתי. קדימה. אחרי 10 ימים אני כבר מחוסן? בחיסון הראשון? כן. לא? לא. לא, זה common knowledge, זה כולם יודעים, זה רק אתה לא יודע. לא נכון. אתה חוזר, זאת אומרת, גם התחסנת ואתה חוזר על אותו דבר. אתה כמה יש אחרי החיסון? לא, יש לך 90%, זה מתחיל כבר? לא, אחרי החיסון. יש 90% שזה מתחיל? לא. אחרי החיסון הראשון, אני אענה, אני אענה, שנייה. נתחיל רגע מהדבר הטוב, בסדר? הוא תמיד עושה בעיות, האיש. לא, אני רוצה לדייק, כי אתה ממשיך בלהפיץ... לפני שהוא מתחיל לפעול, 10 ימים. אתה ממשיך להפיץ פייק ניוז, שנייה. אפשר לדעת למה אתם קוראים לאיש הזה לפה? אחרי החיסון השני, המנה השנייה, שנייה, וגם לא בדיוק, 10 ימים אחרי, אתה תהיה מחוסן ב-90-95%, שנייה, שזה המון. לפני חצי שנה, אם היית שואל אותי, הייתי אומר לך שזה יהיה עוד 5 שנים. במנה ראשונה כמה? במנה ראשונה זה בין 40-50%, שנייה, ולא שבוע אחרי החיסון, ולא שבועיים אחרי החיסון. בין 10-15. בתל השומר שבדקו עכשיו אנשים שהתחסנו, אז 10 ימים אחרי לא מצאו אצלם אפילו עוד נוגדנים שהם פיתחו. זה לוקח זמן. אז האנגלים טיפשים? כי האנגלים זה מה שהם עושים. אתה אומר לי פייק ניוז, יא פייק ניוז בעצמך. האנגלים החליטו לעשות חיסון אחד רוחבי לכולם, נכון? רגע, אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה. אני לא יודע, לא, דקה, שנייה. איך הבאת לו אותה? תודה. רגע, אז אני אענה. אנחנו מכינים פה את האייטמים. אני לא יודע אם האנגלים טיפשים, אי אפשר להגיד שהאנגלים טיפשים, וחלילה הבריטים, אבל אני משוכנע של המלכה, שקיבלה עכשיו את המנה הראשונה אתמול או שלשום, אני משוכנע, כמעט מוכן לחתום על זה, שהיא תקבל את המנה השנייה. כי אז זה חיסון, בוא, ולא בוא, לפני כן, זה. ארגון הבריאות העולמי מתייחס לזה, בוא נמשיך הלאה. אוקיי, קדימה. בחור בן 23 מתחסן, ומה קורה לו? ולמחרת, ותוך 24 שעות, ותוך 24 שעות מכוונים אותי למצלמה. אתה יכול להסתכל עליי, זה בסדר. אל תקשיב לרונן. אני אעשה את זה גם וגם. גם וגם. רונן פשוט לא מבין שהוא צריך להפשיל. ותוך זמן קצר התמוטט. הוא לא הראשון, הוא עוד מטופל, הוא לא נפטר, וצריך לאחל לו בריאות שלמה. ועל פי כל הערכות משרד הבריאות, זה לא המקרה הראשון, אין קשר בין זה לבין החיסון. אין קשר לזה? זה קרה אחרי החיסון, אבל אין איזה קשר. זה לא בגלל החיסון. אוקיי, עכשיו הם צפויים להגיע עוד משלוחים של חברת פייזר לישראל. כן. וראש הממשלה ביסר, נדמה לי אתמול, שעד מרץ מדינת ישראל כולה אמורה להיות מחוסנת. בלי פוליטיקה, זה לא הישג פנומנלי, זה לא דבר מדהים. לא. ועוד איך, הישג פנומנלי בקנה מידה עולמי, אבל באיפר, זאת אומרת, לפני כל מדינות תבל, כמותית, איכותית, במהירות, אין על מה לדבר. אתם יודעים, יש ישראל כמותית. צריך להגיד, יש מדינות שמבקשות מאיתנו. ברור. 1,800,000 ישראלים התחסנו עד עכשיו. כמותית, לא יחסית, הרבה יותר מהרבה מדינות שגדולות מאיתנו, פי 2, 3 ו-4. כמותית. הישג אדיר. הישג אדיר. העניין של העברת המידע הרפואי, כמה אתה לוקח את זה ברצינות מאחד אדון כהן? רגע, אחד אני לוקח את זה ברצינות, מה הכוונה? שואל כמה אני מפחד מזה? לא, שנייה. כמה אתה מפחד? כמה אני חושב שזה סכנה? כן. לא סכנה. כי מה? כי לפי מיטב הבנתי וידיעתי, ואני רוצה להגיד את זה רק ככה. בזהירות המתבקשת. באמת, בזהירות המתבקשת. בזהירות המתבקשת והאופיינית לך. ברור. המידע שיעבירו, אחד, לא יהיה בכל מקרה אישי במובן הזה של זיהוי, והוא יהיה מאוד כללי על כל הנתונים שמדינת ישראל אוספת, כי יש לה יכולת לאסוף את זה הרבה יותר טוב מרוב המדינות בעולם, לגבי, כמו תראו, אתם יודעים, כל חברות התרופות היום בעולם, כבר עשרות שנים, זה לא חדש, עושות תמיד מחקרים שמלווים כניסה של תרופה חדשה לשוק אחרי שכבר אישרו אותה. למעשה אנחנו עושים בישראל את המחקר הזה של הכניסה לשוק לכל העולם. האם היית יכול לבחור, היית לוקח של מודרנה או של פייזר לפני השאלה הבאה? זה במהירות. פייזר.
אבל... פייזר. כן. מעניין. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך על המוטציה. גם אתה קיבלת פייזר. כן. קיבלת את דוד של... רציתי לדעת שאני מקבל את זה טוב. קיבלת את הדבר הנכון. מעולה. תודה רבה לך, אחות. תשמע, כל הזמן אנחנו שואלים על מוטציה. התחילה במוטציה האנגלית, צריך להגיד... והדרום אפריקאית. נכון שהיא לא התחילה באנגליה, פשוט האנגלים בדקו וגילו את זה, אז קוראים לה מוטציה האנגלית. נכון. הדרום אפריקאית, נכון. אנחנו יודעים שיש פה בישראל כבר את המוטציה האנגלית וגם הדרום אפריקאית. נכון. עכשיו פתאום גילו איזה משהו ביפן. אני אגיד לך מה מטריד אותי. בסדר? כי דור לא מוטרד. האם בסוף החיים יש להם דרך משלהם, כמו בפארק היורה, ותגיע איזה מוטציה, או שתתפס על מוטציות אחרות, אחת על השנייה, ולא יהיה לה חיסון? והם יעברו את החיסון ויחדרו אותו. אז קודם כל... אתה זוכר פארק היורה? כן. איך הוא אומר שהביצים פשוט הם שינו, אז הם הצליחו לה... אז... הוא אומר לחיים יש את הדרך משלהם. כן. אז... האם לנגיף יש את הדרך משלו? למה לתת לו? זה הרבה יותר מעניין השאלה שלי. טוב. אוקיי. לא, לא, האמת, לרוב השאלות שלך יותר מעניינות מהתשובות של רוב האנשים. וואו. רגע, לא, רגע, לא ככה דרון. שאלה מעניינת, שאלה מעניינת. אז ככה אני אענה. קודם כל, כדי לא להבעיל את כל הצופים של ערוץ 20 ובכלל, כרגע כל המחקרים והנתונים הרעים של המוטציות שהתגלו, דרום אפריקאית ואנגלית ובריטית, החיסון עובד עליהם, החיסון כולל אותם, תופס אותם. אוקיי, שנייה. אבל? אבל, יש סיכון שזה מה שעלול לקרות בהמשך. יש סיכון כזה. ועוד איך. עכשיו תראו, ארגון הבריאות העולמי, לפני שבועיים, נתן הערכה, התחזית שלו לעשור הקרוב, ואמר אחד שהוא חושש ממגפות, לא קורונה, מגפות אחרות, לא, לא, לא מוטציות של קורונה, של קורונה, שיהיו הרבה יותר קשות מהקורונה. ואלימות. ואלימות הרבה יותר. רק שנייה. שאנחנו עם המסכה הזאת לנצח? אנחנו עוד לחודשים רבים, רבים, רבים. עם ריקלין, עם ריקלין. הריקלין מת 10 ימים אחרי החיסון השני, המנה השנייה, להגיד, זהו, נגמר. נגמר. אז לא. אבל בפסח ראש הממשלה הבטיח שכולנו נהיה ביחד. אז אני חושב שהוא יקדים את המאוחר. אתה יורד על ראש הממשלה? אסור בערוץ לרדת על ראש הממשלה שלנו. נכון, לא ירדתי, אמרתי, ירד הערה כתונית, מתחת לשפם. אבל אין לך שפם. נכון. כמה פייק ניוז בשידור אחד. לא, אני אגיד, רגע, אני אגיד. הלוואי שהוא צודק, יש סיכוי, אבל יש סיכוי גדול שלא נוכל לשבת בראש השנה. כי מה, כולם יהיו... בפסח, סליחה, בליל הסדר משפחתי. אבל השאלה אם פסח זה לפני הבחירות או אחרי הבחירות. נדמה לי שזה אחרי, זה לא משנה. הנה, אני לא יודע אם את זה מותר להגיד בערוץ 20, לא יודע. לא, דורון יעשה פה יותר, עזוב. תודה רבה לרן רזניק. תודה, שמחתי. פרשה למצוין. על המוטציה שמטפסת לא ענית לי, אבל בסדר. יש שאלות, אבל לא משנה. ברור. יאללה, אני איתכם, אבל להישאר. אבל מוסי רוצה להרוג אותנו. יש לנו את ישראל כהן תכף. אנחנו רוצים לדעת מה קורה אצל החרדים. דקה פרנסה, אל תלכו לשום מקום. עכשיו לדורון יש הפתעה. תודה. תהיו פה, תודה רן. חזרתם אלינו, ערב טוב לישראל כהן, פרשן לענייני חרדים. ערב טוב שמעון, ערב טוב דורון. בוא נראה ציוץ שלך ונתחיל להתגלגל על הציוץ. בבקשה מוסי, ישראל תקריא אותו, ציוץ שלך לדעתי. ישראל, בבקשה. קידוש השם בשבת בית הילד בתל אביב, אלפים נצפו שומרים על ההנחיות בקפידה ועל חוקי הסגר. תראה, ורואים צילום מסך מערוץ 12. האמת שזה באמת די מדהים איך תמיד מראים קורונה בעניין קשר חרדים, וכשקורה כזה דבר כאילו כלום, וגם שוטרים, אני נמצא הרבה פעמים בחוף הזה, זה באמת דבר מדהים. איך אתה מסביר את זה, מר כהן? תשמע, האמת שאין לי ממש הסבר. אולי נשאל את דורון איש תל אביב. יש פה עוד כהן. בוא'נה, אני מוקף כהנים עכשיו. ברכת כהנים עליך. מזל? כן. גדי. גדי. בסדר, חשבתי שגם אתה תהיה כפול. כי הוא דגים, נו. תראה, יש כאן, אני במקרה הייתי בחוף הים בשבת האחרונה, הייתי על האופניים ככה כשזה מותר, אבל לא הייתה שום אווירה של סגר, היה קשה לעבור עם האופניים, כי הטיילת הייתה מלאה כרגיל. זה לא כמו הסגר הראשון לפני כמעט שנה, שהטיילת הייתה ריקה, לא היה שם אפילו אדם, זה כאילו ש... דורון, איך אתה מסביר את זה? יש חוק אחד לתל אביב וחוק אחד לשאר המדינה? יש, תראה, קודם כל, אני עצרתי לרגע וישבתי על איזה רמפה בנמל תל אביב ובאה שוטרת והקימה אותי, אני חייב לומר. אוקיי. אבל זה היה מאוד פרוביזורי, השוטרת הזאת, היא 150 מטר קדימה, יכולת לעצור. אתה יודע, כמו בישראל, כמו בתעלת בלאומליך. שמעון ודורון, אני רוצה להגיד לכם משהו. בואו תשמעו, דווקא עכשיו זה מקרה לא נכון להתגולל על החרדים וממשיכים להתגולל עליהם. לא, הם 6% יותר גבוהים. כן, כן.
כן, בסדר, על התחלואה אנחנו לא מתווכחים. אבל זה מחזיר אותי לדיון הקודם עם בן דרור, שאנחנו חשבנו כל החיים שעיתונות המיינסטרים היא עיתונות המיינסטרים של כולם, אבל בשנים האחרונות מתברר שיש יותר ויותר שבטים שבטים. שכמו שיש המודיע לחרדים, יש הארץ החילונים. יש הארץ החילונים. אבל בואו תשמעו, תשמע, אני אין לי בעיה. שמעון, אתה הרבצת בי הרבה פעמים פה עם החרדים שומרים, לא שומרים, וכשלא שמרו, אנחנו נתנו זה. אבל עכשיו תראה, סגירת מוסדות הלימודים, שזה הליבה, כן, הלב, הנשמה של הזה. הרב קניבסקי אומר לסגור, בסדר, בינתיים סגור. הרב אדלשטיין, האדמו"רים מגור, מבלז, בבני ברק סגורה ומסוגרת, היום ברבי עקיבא יכלת לנסוע כמו כאילו זה שבת. ובתל אביב, מה שאתה רואה בזה, ועוד לקפוץ דווקא על תושבי בני ברק או על תושבים אחרות, זה מרגיז ומחיז, מה לעשות? סליחה שאני אומר, זה עניין של התנשאות ושל גזענות. זה כמו למשל שלנו זה לא יקרה, כי אנחנו אנשים חילונים, מתקדמים, היגיינים, הם החרדים לכאורה, הם אנשים של פעם, הם לא היגיינים, הם מפיצי מחלות, לא חסר. כן, בואי, שימון, מוסיס, לא שימון חסר. קורא לזה תמיד, לא חסר. איך אתה... תראה, דורון, יש לזה סיבה. הנה, יש לזה סיבה למה כל כך שונאים חרדים, זה לא יעזור כלום. הוא אומר, זה לא כמו ששנו את היהודים באירופה. החרדים מזכירים להרבה אנשים מה הם היו פעם. אבל תשמע. וכשיהודי פה הרבה אנשים מסוג מסוים, דורון, ואני אגיד את זה, בעיקר אשכנזים חילונים שבאים מאירופה, שימון, רואים אותו... אבל מה השתנה? רע להם בפנים. אבל מה השתנה? לא השתנה כלום. אבל תלך לספרים, תלך לביוגרפיה של... בוא נראה עדות של שוטרת, בוא. רגע, תלך לביוגרפיה של עמוס אלון על הרצל, תלך לספר... רק ואין גרמני תקרא. על זה, הם מבחינתם התייחסו לאוסטיודן. נכון. בדיוק כמו. בדיוק, נכון, בוא נראה שוטרים. עכשיו הוא גם כותב שאת כל הביטויים האנטישמיים והעיתונות הנאצית... שעבה מתוך העיתונות היהודית. שילה פריד, דתי לאומי, שוטרת שמוצבת כמה ימים באזור בני ברק, כותבת לי, השמירה פה על ההנחיות מטורפת, יש הקפדה מאוד גבוהה, בשוליים יש הפרות והן מטופלות, אבל לא שונה מה נעשים בערים לא חרדיות, וגם הציבור פה מקסים, עדיף, מציעים לנו תמיד שתייה וכיבוד, כל כך שונה ממה שזה נראה בתקשורת, אחלה הודעה לפתוח את הבוקר, תראה, זה באמת, זה מה שיש, אתה מבין? זו המציאות. ברגע גרמנים, הזכרת את עמוס אלון. ברגע גרמני, רגע. אפשר לחשוד בו. הוא אפשר לחשוד בו, הוא כתב בארץ וכו'. כן. תראה, מה ברגע גרמני אומר? שהם עשו הכל כדי להיות כמו הגרמנים. בדיוק. וכשהם ראו את האוסטיודן, הם אומרים, בגלל האוסטיודן, אני לא הצלחתי להתקבל. זה באמת, הכעס שלהם באמת, הוא לא על הנאצים ועל היטלר. הוא על האוסטיודן. הוא עליהם, על המזרחים. בעיתון יהודי כתב וולטר אתנו. לפני שהוא חזר בתשובה. כתב שצריך לשנות את המראה הפיזי. הוא כתב ליהודים, ואני מצטט, תאריכו את השרירים שלכם, תקצרו את האפים שלכם, ותפסיקו. וככה הם התייחסו לאוסטיודן. טוב, יש לנו פה איזה סרטון בתוכנית קודמת שאנחנו צריכים להראות. אני לא יודע, אם זה מה שאני חושב, מוסי, אני הורג אתכם. אגב, רטנאו הזה נרצח. כן, הוא נרצח. למרות כל הדיבורים שלו. בואו נראה איזה סרטון, ואז נעבור. הוא גם חזר ליהדות בערוב ימיו. במכונית עברנו על מצרי גיברלטר, חצינו את כל ספרד, הגענו לקונדרינס בצרפת, משם טסנו לארץ. אבל אחרים... היו צריכים בדרך לא דרך. ואז לאן? הם מגיעים לצפון מרוקו. צפון מרוקו יש מצרי גיברלטר של 20 קילומטר וצריך לעבור. עכשיו, מה זה? מה זה? יורם כהן, תודה רבה לך, אנחנו נתחשבן על זה. חבר'ה, זה הכל היה ערוך, מה שראיתם מאחורה זה היה חזרה לקראת איזה אייטם שאנחנו נשתר בהמשך. ועכשיו, השידור עובר לאראל סגל, נכון? ועלל רוזן ביטון? על ביטון רוזן? זה אראל סגל ובועז גולן. כנראה מהריקוד התערבב לו הכל שם. ובועז גולן, אמרו לי, מוסי אמרה לי עליה, לא משנה. לא משנה, מוסי תעתה. אנחנו דומים מאוד, עם הזקן, עם הזה, אתה יודע. זה בול. חבר'ה, השידור שלכם, שיהיה לכם בהצלחה.